מורים, היום אנחנו נראה איך אנחנו נכנסים ל-1, 2, 3. אז יש פה את הקישור שאני שולח לכם במייל, נכנסים לקישור, וזה פותח לנו את 1, 2, 3. לא, ארז. אוקיי, אז הגענו, אני לוחץ על הכניסה דרך משרד החינוך. ארז, אל תעשה את זה, אני לא יכולה, לא. נכנס בהזדהות שלי, ואני מגיע בעצם למערכת שעות. זה המסך הראשון שאני רואה. וזה המערכת שעות שלי. עכשיו אני רוצה לדווח היום יום שלישי, אני רוצה לדווח על השיעור הבא. הנה משנה, פותח ומופיע לי בעצם הכנה לשיעור, סיכום שיעור וכולי. פה אני יכול בעצם לכתוב את המהלך שיעור, אני לוחץ בצד ימין על תלמידים, והנה התלמידים, ופה אני יכול בעצם לסמן חיסור, איחור, פרגון, וגם כשאני גולל עדיין רואים את כל השמות, מאוד מאוד נוח. אני מסמן מה שאני רוצה, חיסור, איחור, אפשר לשלם גם וגם, מעניין, אלימות, בקיצור אפשר לסמן את כל הדברים, ואני חוזר למערכת. אם אני רוצה לכתוב לעצמי סיכום, אני יכול לכתוב לעצמי סיכום מה עשינו, וזה הכל, מאוד מאוד פשוט, כמו שאתם רואים הכל נשמר, זה הכל, שיהיה בהצלחה, אם יש עוד שאלות, בשמחה רבה.